את השעון? כן, שעון נחמד. אתה חדש בבית ספר, נכון? קוראים לך יואב? נכון. את מיטל, נכון? מאיפה עברת? מתל אביב. נו, ואיך, אתה אוהב את ירושלים? כן, אבל המורים עושים לחיים קשים קצת. תגידי, את אוהבת לרקוד? האמת שכן. בא לך לבוא איתי למסיבה בסקאפו? הייתי בה, אבל אני הולכת עם חבר שלי. הוא קנה לי כרטיסים לכבוד היום הולדת. אבל אפשר אולי בהזדמנות אחרת. ביי. מזל טוב, מיטל. תודה. למה מזל טוב? זה היום הולדת שלי. לא שכחת, נכון? נכון, נכון. נו, אז חשבת על איזה מתנה? כן, בטח, בטח. מה קנית לי? עזבי, תחכי עד היום בערב. תן לי רמז. אני רוצה שזה יהיה לך הפתעה. נו, בבקשה, תגיד. עזבי, נו, תחכי עד המסיבה. טוב, אני אחכה. העיקר שתבוא. בטח שאני אבוא. שאני אפספס את היום הולדת שלך, מה פתאום? פסוקים 1-2 ויהי כי יחל האדם לרוב בני האדמה ובנות יולדו להם ויראו בני אלוהים ובנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים וכל אשר אוהבו. זאת אומרת, המלאכים באים וחוטפים בנות האדם, מה שאומר, איך אתה יכול לדעת שמה שקרה לפני איזה 7,000 שנה זאת היא האמת? אתה חושב שמי שכתב את זה אשכרה חי בשנים האלה? או שאיזה פירוש של איזה משוגע שחושב שהוא מבין את שפת האלוהים, זה האמת? מה אתה, היית שם? אוקיי! ממשיכים. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. אבל למה אתה כל כך נחמד אליי? סתם, יש לכם הולדת, אז יש לי איזה חבר שיכול לסדר לי את השעון. אז רציתי להביא לך את המתנה. איזה שעון? עידן. תכיר, זה יואב. הוא עבר לכאן לפני כמה זמן. זה דן, חבר שלי. טוב, אני חייבת את השיעור. ביי. איזה שעון? סתם, שמעתי שלמיטל יש יום הולדת, אז רציתי להביא לה שעון ש... אצלנו רק החבר נותן מתנה. תירגע, מה כבר קרה? סתם מתנה. תקשיב, תעזוב את החברה שלי בשקט, היא לא צריכה אותך ואת המתנות שלך. מי אתה בכלל? אתה רוצה שאני אתן לך להביא לך שעון? מה פתאום נהיית לי נחמד? אני רק רוצה לעזור, בוא לא נלך ראש לראש. איזה מין שעון? משהו ממש יפה, סמוך עליי, תתאהב אותו. אתה רוצה שאני אסדר לך אותו? מה הקש? זה עובד ככה. אתה מביא לי משהו? אני מביא לך את השעון. סבבה? אני לא מתעסק עם סמים. אתה צריך את השעון או לא? צריך, צריך. תעזוב את החברה שלי בשקט. תרגיע. מה אני צריך להביא לך? אתה לא צריך לדעת מה. רק מתי ו... לחזרה יש להגיש אחת. למחיקה ולמעבר להודעה הבאה יש להגיש.
נהנה? באת בסוף. מי באת? לבד, עדיין אין לי כל כך הרבה חברים פה. יש לך, בטח שיש לך. אני למשל. אפשר קצת? בטח, כך. וודקה, לא הייתי מצפה ממך. סתם אני במצב רוח רע ובאתי ליהנות בו. למה עדיתי? סתם, דן לא הגיע ואני לא יודעת איפה הוא. אני דואגת לו. הוא בטח מסתדר. תגידי, בא לך אולי לרקוד, לעלות קצת למצב רוח? נעים להכיר אותך. מה קרה? כבר עוזר? לא בדיוק, אבל משהו כזה. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep. Just a perfect day.